בפרשת הבריאה, ביום הראשון, אומרת התורה, ויאמר אלוהים, יהי אור ויהי אור. מהו האור הזה? מהיכן הוא הגיע? הרי רק כמה פסוקים לאחר מכן, כאשר התורה עוסקת ביום הרביעי, שם נאמר שאלוהים ברא את המאורות הגדולים, את השמש, הירח. בספר הזוהר אומר רבי שמעון בר יוחאי, שהאור הזה הוא בעצם מה שהמדענים גילו במאה השנים האחרונות, את אותה תיאוריה שקיבלה את השם המפץ הגדול. על פי תיאוריית המפץ, היקום מופיע כאשר הייתה התפרצות אדירה, פרץ אור גדול של אנרגיה, שהלכה ועברה תהליכים שונים עד ההתגשמות של כל החומר, כך נוצרו כל הגלקסיות, כל הכוכבים. אומר רבי שמעון בר יוחאי, בשעה שהקדוש ברוך הוא ביקש לברוא את העולם, אפיק חד נהורה סתימאה, הוציא אור אחד סתום, כלומר אור שהיה גנוז, סתום, והתפרץ החוצה, דמנהו נהורה שמאותו האור נפקין, יצאו והאירו כל האורות שהתגלו. וכך ממשיך הזוהר ומתאר את מה שהמקובלים מכנים בשם השתלשלות העולמות. היקום נברא כתוצאה מהשתלשלות של יקומים רוחניים יותר, פחות רוחניים, עד ההתגשמות של החומר, כך מסיים הזוהר במילים, ועביד אומנה ועשה האומן, כינוי לבורא עולם, נהורה דלה נהיר, אור שאינו מאיר, ועביד על מה תתאה, ועשה את העולם התחתון, העולם הגשמי שאנחנו עדים לו כיום. אגב, ישנה כאן הגדרה פיזיקלית מאוד מעניינת לחומר בדברי הזוהר, שהחומר הוא בעצם אור שאינו מאיר. לא פלא מה שהתגלה במאה השנים האחרונות, שבחלקיקים הקטנים של החומר הוא מתנהג בעצם כמו אור. מהיכן הגיע האור? כששואלים אנשי מדע, מהיכן ההתפרצות של אותה אנרגיה אדירה, אותו פרץ אור גדול, מהיכן זה בא? אין תשובה. פרופסור סטיבן הוקינג מציין, הבריאה נמצאת מחוץ לתחומי הפיזיקה הידועים לנו. פרופסור אלן גוט כותב, רגע הבריאה נותר בלי הסבר. אצלנו בתורה כתוב, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, וכאן נמצאות כל התשובות.